חגיג דף קוף, אנחנו מתחילים 12 שורות מלמעלה. אמר רבי יונתן בן אלעזר, נפלה מאפרטו, איזה מין סודר שלו, נפלה מאפרטו אמנו, אמר לחברו תנה לי, ונתנה לו, תמהה. אומר רש"י, רש"י אומר כבר על סמך מה שהגמרא תגיד בסוף. בסוף הגמרא, הגמרא תגיד, חזקה אין אדם משמר מה שביד חברו. לכן, ברגע שזה נפל לו, אז הוא לא שומר את זה ביד חברו. וגם ההוא שקיבל, הוא לא חש לשמור את זה, כי הוא אומר, מה הוא נתן לי את זה? זאת אומרת, הוא בעצמו לא שומר, אז גם זה שקיבל לא שומר. אז לכן, יש כאן הסך הדעת. ולאלה שמחמירים בטהרות, אסך הדעת זה תאמר. זה הממרה של רבי יונתן בן אלעזר. הממרה שנייה, אמר רבי יונתן בן עמרם, נתחלפו לו כלים של שבת בכלים של חול ולבשן. הוא בא להוציא את הבגדי חול שלו, ובטעות הוציא בגדי שבת, ולבש אותם. נטמעו. למה נטמעו? אז עכשיו באה ואמיני, הגמרא עכשיו סוברת, שמי ששומר חפץ בחזקת שזה משהו אחד ומתברר שזה משהו אחר, זה לא שמור. הגמרא אחר כך תגיד טעם אחר. מאמרה שלישית, אמר רב לא עזור בר צדוק, מעשה בשתי נשים חברות שנתחלפו להם כליהם בבית המרחץ. הוא ובא המעשה לפני רבי עקיבא וטימאן. אז גם פה, הגמרא כרגע מבינה שזה אותו טעם. כל אחת שלקחה את הבגדים וחשבה שזה הבגדים שלה והתברר שזה לא שלה, אז... היא חשבה שזה חפץ מסוים, התברר שזה חפץ אחר, זה לא שמור. מתקיף לא רבו הושעיה, אלא מעתה. הושיט ידו לסל ליטול פת חיטים ועלתה בידו פת צהורים. אוכנה מדלית מת, כיוון שזה התברר שזה חפץ אחר. וריטי מאוכנה מבוטניה, המשמרת החבית בחזקת שעי יין ונמצאת של שמן. טהורה מלטמא. אז מפורש, כתוב. בברייתא, שלמרות שזה חפץ אחר, זה נשאר טהור, זה שמור. אומרת על זה הגמרא ולתניך אמס אפי, ואסורה מלאכול עמאי. אם היא טהורה, למה היא אסורה מלאכול? אמר אבירמיה נעמידו קמטא. הברייתא הזאת היא קצת תמוהה. אז בוא נתרץ ונעמיד. באומר שמרתיע מדבר המטמא. שמרתי את החבית מדבר שלא יטמא אותה שום דבר. ולא מדבר הפוסלה, הוא לא שמר את השמן מטבול יום. שטבול יום לא עושה ראשון, אז זה יכול רק להיפסל. לכן, לאכול אי אפשר, אבל זה לא מטמא. עכשיו אתה מה אתה אומר כאן תירוץ כזה? ומאיקיני טירוטה לפלגה? יש דבר כזה שהוא שומר לזה ולא לזה? אומרת המראין בוא, תניא בוא, תראה ברייתר מפורשת. הושיט ידו בסל, יש לו סל עם תאנים, הושיט ידו בסל, והסל על כתפו, והמגרפה בתוך הסל. בתוך הסל יש כלי, כלי ברזל, שגורפים בו את אפר הקירה, וגם מבדילים בו את התאנים. והיה בליבו על הסל, ולא היה בליבו על המגרפה. הסל טהור והמגרפה תטמא. אז אנחנו מבררים, הסל טהור? למה? תטמא המגרפה על הסל. אם המגרפה טמאה, אולי אמר, זה לא קשה, אין כלי מטמא כלי. שתמרה ולטמא מה שבסל, שהמגרפה תשתמא את התאנים. אמר רב, הנה, באומר שמרטיב מדבר שמטמאו, זאת אומרת, המגרפה לא קיבלה רמה של טומאה לטמאות את התאנים, ולא מדבר הפוסלו, לכן המגרפה בעצמה פסולה. אז בכל אופן רואים שיש נטירותא לפלגא. אז גם כן התירוץ שהסביר אבירמיה בברייתא למעלה במשמרת החבית זה תירוץ טוב אז אם כן רואים מפורש בברייתא שלפעמים אדם חושב שזה יין והתברר שזה שמן וזה נשאר טהור אז מכל מקום קשיא שאתה רואה שאפילו שהוא שמע חפץ והתברר שזה חפץ אחר זה נשאר טהור ועוד מה תברא בבר אבואה כתוב בברייתא, מעשה באישה אחת שבת לפני רבי ישמעאל ואמרה לה, רבי, בגד זה... אמרה לא, רבי, בגד זה הרגתי בטהרה. שמע, אבל מה? ולא היה בליבי לשומרו בטהרה. אני יודעת שהייתי טהורה, יודעת שלא נגע בזה שום טומאה, אבל כל הזמן שהרגתי את הבגד, לא חשבתי לשמור מטומאה. ומתוך בדיקות שהיה רבי ישמעאל בודקה אמרה לו רבי נידה משכה אימי בחבל היא משכה איתה שם בחבל ויכול להיות שהנידה הזאת הסיטה את הבגד אמר רבי ישמעאל כמה גדולים דברי חכמים שהיו אומרים בליבו לשומרות האור אין בליבו לשומרות טמא שוב מעשה באישה אחת שבת לפני רבי ישמעאל אמרה לו רבי מפה זו הרגתיה בטהרה ולא היה בליבי לשומרה מתוך בדיקות שהיה רבי ישמעאל בודקה, אמרה לו, רבי, בהתחלה, לפני שהיא הרגה את הבגד, לפני שהיו לו שלוש על שלוש אצבעות, אז היא הייתה נידה, והיא התחילה לארוג אותו, ונימה נפסקה עלי וקשרתיה בפה. ואז אולי היה רוק על הנימה הזאת, ואחר כך היא טבלה לנידתה וגמרה לארוג את הבגד. אמר רבי ישמעאל כמה גדולים דברי חכמים שהיו אומרים בליבו לשמרות טהור, אין בליבו לשמרות טמא. למה? כיוון שיכול להיות שהיה רוק שנשאר על הבגד מזמן נידתה. אבל בכל אופן מה רואים מהברייתה הזאת? שכשבליבו לשמור זה כן טהור. מי שלמל הרב לוזוב לא ברב צדוק, שהוא דיבר על שתי אנשים שנתחלפו להם כליהם בבית המרחץ, אז מובן. כל אחת ואחת אומרת חברתי יש אשתם הארץ ומסכה דעתה דעת מנה היא לא שמרה על הבגדים. למקרה של רבי יונתן בן עמרם שהוא אמר נתחלפו לו כלים של שבת בכלים של חול נמל כיוון שדכלים דשבת תביאו שימור תפי כיוון שהם בגדים יותר חשובים או בגלל שבשבת הוא שומר את עצמו ברמה יותר גבוהה. מסך דעתי מנה הוא כי הוא חשב שהם חול. אלא למקרה של רבי יונתן בן אלעזר שהוא דיבר על אדם שנפלה ממנו המעפורת, נפל ממנו הבגד ואומר לחבר שלו, תרים את זה. נעבד לי הוא שימור בידי דחברי. תגיד שהוא שומר את זה כשזה ביד חברו. אמר רבי יוחנן, חזקה, אין אדם משמר מה שביד חברו. אז רש"י גם למעלה הוסיף. אז אם כן, א', הוא לא שמע כשזה ביד חברו, וגם החבר לא שמע כי הוא אומר הוא נותן לי אז בטח הוא לא שומר את זה. ואותן אראה ולא? ואותן הרי שהיו חמריו ופועליו טעונים טהרות. והם הולכים בדרך. אף על פי שהפליג מהם יותר ממיל, הוא נשאר רחוק מאחורה. והוא כבר לא רואה אותם. בכל אופן אני אומר, הם שומרים על זה טוב, וטהרותיו טהרות. אבל אם הוא אמר להם מפורש, לכו. ואני אבוא אחריכם, ברגע, כיוון שנתעלמו מעיניו, נגמר. כיוון שנתעלמו עיניו מהם, טהרותיו טמאות. אומרת הגמרא, מה ישנה ריישהו ומה ישנה סייפה? סייפ, אמר רבי צחוק נפחא, ריישהו מדובר במטהר חמריו ופועליו לכך. הוא הטביל אותם, הוא טיהר אותם, הכין אותם לצורך הובלת הטהרות. לכן זה טהור. נו, יחי סייפה נאמן. עונה גמרא, נכון שהוא עצמו טהור, אבל אין עם הארץ מקפיד על מגע חברו. אז לא היה אכפת לו שחבר שלו ייגע במסע ההוא, ייגע בו ויטמא אותו. נו, יא חי רי שנאמן. עונה גמרא, הרי שבבא להם דרך הקלטון. כיוון שהם יודעים שלמרות שכרגע בעל הבית לא יכול, הוא לא רואה אותם כרגע, אבל הוא יכול כל רגע פתאום להופיע ולראות אותם, באיזה דרך הקלטון, אז הם נזהרים שגם אף חבר לא ייגע בהם. אז יחי סייפה נאמה. עונה הגמרא לא, כיוון דאמר לו לכו ואני אבוא אחריכם, אז כאילו הם אומרים, או, oh, עכשיו בטוח בעל הבית לא יראה. מי שמח שם לך דעתיו שבעל הבית לא יראה אותם, ואז הם לא מקפידים על מגע עם הארץ אחר. ולכן תערותיו טמאות. אדרון הלוך אין דורשים בלי נדר. פרק שלישי, חומר בקודש מביתרומו. הגמרא עכשיו תביא רשימה. דבר ראשון, שמטבילים כלים בתוך כלים לטרומו. יש לך שני כלים טמאים, אתה יכול לטבול את שניהם כלי בתוך כלי לצורך תרומה, אבל לא לקוידש. בגמרא נראה שתי טעמים בזה. או בגלל שזה יכול להיות דומה לצורה של חציצה, או בגלל שמדובר שהכלי החיצוני, או מדובר, שמא יהיה מקרה שהכלי החיצוני, הפתח שלו מדי קטן. ואז, המים לא נחשבים שהם תיארו את הכלי הפנימי. עוד חומר, אחוריים של הכלי ותוך של הכלי הוא בית הצביתה. זאת אומרת, כל מיני אזורים בכלי שראויים לשימוש. אם אחורי הכלי ראויים לשימוש, או בית הצביתה זה הידית שלו ראויה לאיזשהו שימוש. אז אני אומר, בתרומו. ביחס לתרומה, כל שימוש ושימוש נחשב כלי בפני עצמו. אם זה נטמא, זה לא נטמא. כמובן, ברמה של תרומו. אבל לא בקוידש. אם אחד מהם נתמה, כל הכלי כולו טמא. לא דבר שלישי, הנושא את המדרס, עדיין מותר לו נושא את התרומו. הוא נשא מנעל של זב. הוא יכול לקחת גם חבית של תרומו. אבל לא את הקוידש. דבר רביעי, בגדי אוכלי מדרס, בגדי, בגדי אוכלי תרומה, מדרס לאוכלי קודש. דבר חמישי, לא כי מידת הקודש מידת התרומה. שבקודש הוא צריך קודם כל להתיר את הקשר שקצת נראה כמו חציצה. הוא מנגב, מייבש אותו עם מולח. הוא מדביל ואחר כך קושר. ובתרומה קושר ואחר כך מדביל. לא חוששים לנראות של חציצה. הבדל הבא, כלים הנגמרים בטהרה צריכים טבילה לקודש, אבל לא לתרומו. אם אדם עכשיו גמר לייצר כלי, מאז שהם באו לידי ראויים לקבל טומאה הוא נזהר, שהם לא יקבל, יקבלו טומאה. לקודש צריך להטביל אותם. הכלי מצרף מה שבתוכו לקודש, אבל לא לתרומו. יש כלי שיש בפנים כל מיני חתיכות של בשר למשל. נגעה טומאה בחתיכה אחת, היא טמאה, חברותיה לא טמאות. אבל ביחס לקודש הכל טמא, הכלי מצרף אותם לגוש אחד. הרביעי בקודש פסול, ובתרומו רק השלישי, והשלישי בתרומו. אין בתרומו פסול של רביעי. עוד הבדל הוא לא בתרומה, אם נטמאת אחת מידיו, חברתה טהורה. ובקודש מטביל שתיהם, שהיד מטמא את חברתה בקודש אבל לא בתרומו. הבדל הבא, אוכלים, אוכלים נגובים בידיים מסואבות בתרומו. היינו, ידיים שהן שניות, מותר לאכול בהם אוכל שלא הוכשר לקבל טומאה. אבל לא בקוידש. האונן ומחוסר כיפורים צריכים טבילה לקודש. אבל לא לתרומו. בגמרא אנחנו נראה שיש ויכוח איך מגדירים את זה פה. עשר מעלות או אחת עשר מעלות? עד כאן דף חוף.